יש פה אסירים חכי, אל תצלמו. לפני חודש בערך היה פה מצב חירום. מאוד גדול ביחידה. כן, משהו גם בכללי גדול בשב"ס. שכל הבית סוהר התחיל להתפרע ולדפוק על הדלתות ולעשות בלאגן. באו מלא כוחות ליחידה, אנחנו גם היינו חלק מהכוח שנכנס. השתמשו בכל מיני אמצעים מיוחדים, אפילו גז נפתח. אנחנו שאפנו גם גז. שלום, קוראים לי רבי דותיאן, אני בת 19.5 ממרכז הארץ. בחרו בי להגיע לעופר. אני אביה חוטר, בת 19.5 ממרכז הארץ גם. בית סוהר עופר בעצם נמצא באזור רמאללה, ירושלים. יש בו מעל 1,000 אסירים ביטחוניים. המאסר של כולם בין 7 ל-8 שנים. יש פה אגפים של חמאס, של פתח. אני עובדת באגף 17-18. 17 זה פתח, ויש שם גם חזית דמוקרטית, ו-18 זה חמאס. אני עובדת ב-19-20, 19 זה קטינים שאין להם השתייכות, אבל הדוברים שלהם בכל מיני ארגונים, ו-20 זה אגף פתח. אני קמה בבוקר, באה לבית סוהר, יש קבלת משמרת, ואז עולים לאגפים. כל היום את מתנהלת מול אסירים, אם זה ביקורים שאת עושה חיפושים על אנשים שלהם, שבאות לבקר אותם, כאילו 24/7 מסביב לשעון שם איתם. אנחנו בסביבה של אסירים ביטחוניים כל הזמן. מחבלים. עברת לאגף שלי, ל-17-18. עכשיו אנחנו בעצם, זה עמדת גם זקיף, שיושבים פה מול המסך. בעצם זה מסך שפותח דלתות. אם הדובר או אחד מהאסירי החוליה מתקשרים, אז עונים להם דרך המסך, ואומרים לנו איזה מתי הם רוצים לפתוח, בעצם ככה אנחנו פותחים להם. זה זכוכית שכאילו משחירה, אבל ברגע שמדליקים פה את האור, אז האסירים יכולים לראות אותך. ועדיף שאת יושבת פה, כאילו אין טעם שיראו אותך, זה מיותר. מי זה? אפתח יא מג'נון, אפתח. שור, מה, מחיצה? מסתובבת עם נשק בהם יום? לא, לא נכנסים לבית סוהר עם נשק. יש לך חגור שהוא עלייך ויש בו גז מדמיע ועלה. כשיש קטטה באגף, מריבות ביניהם, בין סוהר לאסיר, לוחצים לחצן מצוקה ולכל הכוחות מופעל סירנה בבית סוהר. לא נכנסים לבד אף פעם, מחכים לכוחות. איך זה להיות חיילת ולהיות בסביבה של אסירים ביטחוניים כל הזמן? קודם כל זה הלם, כי כאילו, שמים כאילו בת 2 באגף וכל השאר בנים. גם הצוות שלך, כאילו, זה הרוב בנים. וגם האסירים, שזה 120 אסירים באגף, רואים שזה בהתחלה קצת הלם. את נכנסת וכל העיניים ישר עלייך, אבל מתרגלים לזה. כאילו, תמיד די ביטחון, אבל פה הוא מתעצם. זה מראה אותך בתור באמת אישה ולא נערה כבר. מה? אני הולכת ככה בתור חיילת בעיקר שילדה בת 19 אחראית על בן אדם בין 30, 40, 50 שיש לו רזומה של פגיעות במדינה שלך ובעם שלך, לבוא ולהגיד לו לא, לבוא ולהתעמת מולו, זה כאילו... אני מבחינתי האחריות הזאת בתפקיד זה להראות שאפשר גם אחרת.